שלום וברכה. אנחנו בפרשת בהר. והפרשה הזאת מדברת, חלק מה שהיא מדברת, על עניין של עבדים. עבדים והדינים שלהם. ובאמת כל אחד מאיתנו יש לו בחינה של עבד. אנחנו עבדים לחוקים מסוימים, שבחרנו בהם או לא בחרנו בהם. אנחנו עבדים, אולי לתאוות שלנו, עבדים לאנשים שאולי אפשר להגיד בחינה של לבוס שלנו, שהם משועבדים לו קצת. אנחנו רוצים ללמוד את המקום המדויק של, כמו כל דבר, הוא כוח. יכול להיות שלילי ויכול להיות חיובי. גם עבד יכול להיות שלילי ויכול להיות חיובי. כמו שרבי יהודה הלוי אמר, עבדי הזמן, עבדי עבדים הם. עבד השם לבדו חופשי. זאת אומרת, גם עבד יכול להיות חופשי ומאושר, אם הוא מכוון ומדויק. אז רבי נתן פה, על הפסוק, שהוא מדבר פה על העבדים, כי עבדי הם, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, לא ימכרו ממכרת עבד, לא תרדה בו בפרך ויראת מאלוהיך. זאת אומרת, יש פה ציווי שהשם ציווה אותנו, שגם אם לוקחים עבדים, צריך להתנהג אליהם כראוי, בכבוד רב. זה הלכה, למעשה. כמו רש"י כותב, מה זה פרך? מלאכה שלא לצורך לענותו, לחמם את הכוס, והוא לא צריך. ולכן זה דבר שמסור ללב, כי רק האדם יודע אם הוא צריך את זה או לא. לכן כתוב, ויראת מאלוהיך, כי רק השם יודע מה כוונתך באמת. בא רבי נתן ולומד מפה דבר גדול. התורה, אומר רבי נתן את זה בהלכות, של משפט, הלכות סחירות פועלים ב', עוד ב'. התורה הזהירה על כל אחד מישראל, שלא יהיה עבד כמו שכתוב, כי לבני ישראל עבדים, עבדי הם. זאת אומרת, אין לנו רשות להיות עבדים, אנחנו כבר עבדים של השם. כמו שאמרו רבותינו ז"ל, כי עבדות הוא בחינת זוהמת הנחש, שמשם באים כל העוונות. אם אדם מרגיש עבד, לא של השם, אלא עבד פה בעולם הזה, אז יש פה משהו לא מדויק, וזה מאוד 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 גורם לו לחיות חיים לא טובים. וזה סתם מיותר. כי עיקר קדושת ישראל הוא בחינת מלכות וחירות. בחינת כל ישראל בני מלכים הם. אז זאת אומרת, המהות שלנו זה בני מלכים, זה חירות. אם אני מצומצם, אם אני מרגיש עבד, סימן שזה הגלות של הנפש שלי, ואני אמור לצאת משם, אני אמור לחיות חיים טובים באמת, חיים של חירות. ואני צריך לבדוק מה הפיל אותי לעבדות הזאת. ועל כן, כשאחד מישראל נופל לאיזה בחינה של עבדות, מחמת דוחקו ועניותו, הוא רחמנות גדול עליו. כי איש ישראלי, לפי דקותו ורוחניותו, אינו יכול כלל לישא עליו עול העבדות. כי עול העבדות הוא בחינת המסוי של עוונות ממש, שאי אפשר לישראל לישא עליהם כלל מסוי זו אפילו יום אחד. כי עול העבדות הוא בחינת עול העוונות ממש. זאת אומרת, פה רבי נתן בא ומחדש לנו דבר גדול. קודם כל, שנדע שאם יש לנו עבדות שהיא מעיקה, שהיא מכבידה, זה בגלל העוונות שלנו. העוונות זה עבירה, זה אומר משהו לא מדויק. בין אם זה ברמה פשוטה של שולחן ערוך, של תורה מצוות, בין אם זה בנפש, בכל מיני מידות בנפש. העבדות זה עול, זה מסע של עוונות, שמשהו לא מדויק שבתוכי. וכשאני עושה תשובה על העוונות שלי, בין אם זה מידות הנפש, בין אם זה העבירות שלי בפשטות שאני עושה, אני בעצם מקל מעליי את המסע המיותר הזה. התשובה זה דבר מאיר, זה דבר מקל. כשאני עושה תשובה, אני אמור להרגיש טוב אחר כך, לא פחות טוב. הוא אומר, כי באמת לא שייך, כמו רבנו, רבי נחמן, שלא שייך ביהודי העוון כלל. אנחנו בני מלכים, בני השם, לא שייך לנו עוונות, לא שייך לנו עבדות ומסעות כלל. אנחנו בני חורין, כמו שלעתיד לבוא כתוב, שיהיה לנו 2,800 עבדים. לכל אחד ואחד, 700 על כל כנף של הציצית. ולכן זה דורש ממני משפט וחשבון נפש כל יום. מה קורה פה? מה קורה במערכת שלי שיש לי הבנות שמכבידים עליי? איפה פה אני לא מכוון ולא מדויק? ועל כן, החמירה התורה מאוד בעבד עברי, לא תרדה בו בפרך. וכן בכמה דברים, עד שאמרו רבותינו ז"ל, הקונה עבד עברי כי קונה אדון לעצמו. אדם שקונה עבד עברי הוא צריך כל כך להתנהג אליו בכבוד, וכמו שהוא מלך, בן מלך, שאדם צריך לדעת שהוא קונה כמו אדון לעצמו. כי התורה החמירה מאוד מאוד להקל מאחינו בני ישראל עול העבדות, לבל יהיה עליו מוטל עול העבדות, שהוא בחינת זוהמת הנחש. כי איש הישראלי אינו יכול לישא עליו כלל עול העבדות, ועל כן אפילו כבר נמכר לעבדך שלום. זאת אומרת, אם כבר אדם
נמכר לעבד, הכוונה נמכר בגנבתו, אדם חייב כסף, אדם גנב, ואין לו כסף להחזיר, בעל כורחו, נמכר לעבד. התורה בה אומרת, אל תשכח את המהות שלו הוא בן מלך, ועכשיו באופן זמני הוא עבד. בואו נראה איך אנחנו יכולים לשחרר אותו משם. זאת אומרת, למה הוא הגיע להיות עבד? למה הוא הגיע לבלגן הזה שהוא גנב, שהוא חייב כסף וחובות ואז הוא נמכר? בגלל שהוא לא תפס את עצמו כבן מלך, בגלל שהוא תפס את עצמו כעבד והוא עשה עוונות ועבירות, זה גלגל אותו לשם. זאת אומרת שאנחנו רוצים לתקן לו את המהות, רוצים לעשות תשובה, לעזור לו, לעקום. הוא בא אליך כעבד, המטרה שלך זה להפוך אותו להיות בן חורין. ברגע שהתפיסה הפנימית שלו תשתנה להיות של בן חורין, ממילא הוא יכול לצאת ממך עם תיקון אמיתי, ועשית חסד מאוד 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 גדול, ואז הוא יוכל לחיות באמת. כי אם אדם, הוא רק ריצה את העונש שלו, והיה עבד כך וכך שנים, וחוזר החוצה לעולם, בסופו של דבר הוא יחזור להיות עבד, בגלל שבתפיסה הפנימית שלו הוא עבד, והוא תמיד ישחזר את זה, והוא יחזור לאותו בלגן. וככה אנחנו רואים, כמה אנחנו רואים אנשים שיוצאים מהכלא, וחוזרים חזרה לאחר תקופה קצרה או ארוכה. המון, בכמויות אדירות. למה? כי עדיין בתפיסה שלהם הם נשארו תפיסה של עבדים. תפיסה של אנשים פחותים, נמוכים, שאין להם סיכוי לחירות ולטוב אמיתי. וזה העבודה שלנו, לשנות את הדימוי העצמי של העבד, לשנות את האמון בטוב שלו, לשנות את התפיסה הפנימית, ואז הוא יוכל לצאת להיות בן חורין, ולכן כמו הדינים, יש לך כרית אחת, צריך לתת את זה לו ולא לך, לא יכול להיות שלך יהיה יותר ממנו. למה? וכל הדינים האלה, שהוא יגיע למקום של תפיסה פנימית אמיתית. כדי שלא יתגבר עליו זוהמת הנחש על ידי עול העבדות הקשה, כי כל מה שמקלים עליו בעבודה, נחלש ונכנע בבחינת זוהמת הנחש ובבחינת עול העבדות. זאת אומרת, לפי החיצוניות והטבע, אתה תגיד, רגע, אני מקל מעליו את העול, הוא יבוא עכשיו, יהיה שנה, שנתי, פנן, והוא יהיה ככה, איך אומרים, ירשה לעצמו. אומרים, לא, זה הפוך על הפוך. הוא עכשיו, אם אתה עכשיו מקל עליו את העבודה, אתה בונה בו מקום של בן חורין אמיתי. עוד פעם, זה לא שעכשיו אתה אומר לו, אל תעבוד, הוא עובד, הוא עושה. אבל מה? ממקום של חירות, ממקום של אווירה שאתה מעריך אותו, שאתה מכבד אותו, הוא יתחיל לכבד את עצמו. ואז הוא יצא משם מצד שני. אבל אם אתה רק מכביד עליו עוד ועוד ועוד ומזלזל בו, אז הוא יגיד, הנה, אז אני דפוק, אני על הפנים, אני מזולזל, רק יחזק את הלא טוב שלו, והוא ימשיך להיות ככה. זאת אומרת, מה שאנחנו מדברים פה עכשיו זה לא במעשי, הכוונה להקל מעליו שיעבוד פחות. לא, הכוונה היא בתדר, בתפיסה, בתדר שאני מעביר לו. האם אני מכבד אותו או מזלזל בו? זה עיקר העניין. האם אני תופס אותו כעבד או כבן מלך שעכשיו יתבלבל רגע? אם אני אהיה בטוח בטוב שלו, אז גם הוא ירגיש את זה לאט לאט וישתנה באמת. ואותו דבר אני צריך לעשות אני ביני לבין עצמי, אני בין אשתי לבין ילדיי. אם אני בא ולא קונה את השקר שלהם, של התאוות שלהם, של הבלגן שלהם, אם אני מאמין בטוב האמיתי שלהם, ואני מכבד אותם באמת, אז לאט לאט הם ירגישו את הכבוד הזה ממני, ויתחילו להשתנות מבפנים. ואז, בעזרת השם, הם יהיו באמת אנשים שעושים ומתקדמים בחיים, אבל מתוך מקום של כבוד וערך. אז ככה אני צריך לעשות לעצמי, כי גם בתוכי יש מקומות של עבדות, של עוונות מיותרים, שאני לא מאמין בעצמי בטוב שלי, שאני בן חורין, ואני לא מאמין שאני ראוי לזה. אז קודם כל עם עצמי, באמת להרגיש את המקום הזה בתוכי, של אני בן מלך, שעשוי מאבנים טובות ומרגליות, יש לי רצונות קדושים, אני יכול להגיע לכל הטוב שבעולם. ואז מתוך זה שאני מכבד את עצמי, אני יכול לגלות את הטוב האמיתי שלי ולהקרין אותו החוצה. אמן כן יהיה רצון.